תפיסת חז"ל, שלפי השני יצרים, יצר הטוב ויצר הרע, נאבקים על שליטה בליבו של כל אדם ואדם, מוזכרת לראשונה ומוכרת היטב ממדרש תנאים לדברים וָה, הפסוק השני בקריאת שמע, שנפתח "ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך". הדרשן מאיר על הבט הכפולה המשמשת במילה "לבבך" במקום אשר ניתן היה לכתוב לי בך שהמצווה היא לאהוב את השם בשני יצריך, יצר הטוב ויצר הרע. דרשה זו מובאת במשנה ברכות טה, ספרי דברים לב ותוספתא ברכות וז. בתוספתא מיוחסת הדרשה לתנא רבי מאיר, תלמידו של רבי עקיבא ורבו המובהק של רבי יהודה הנשיא, שפעל במאה השנייה לספירה. במבט ראשון, תפיסת רבי מאיר בעניין שני היצרים, מזכיר את האנטומיה של הנפש לפי אפלטון ואריסטו. אפלטון מחלק את הנפש לשלושה חלקים תאווה, רוח ושכל, ודורש שהשכל ישלוט בשני החלקים האחרים. אריסטו מציין שהנפש מורכבת ממרכיבים רציונליים ואי רציונליים, והוא רואה בהם יחס היררכי. הרציונלי נעלה מן האי-רציונלי. הרמב"ם ביקש לזהות את תפיסת רבי מאיר עם זו של הפילוסופים היווניים, ואף הרחיק לכת וטען שבעוד יצר הרע נוכח באדם מלידה, יצר הטוב מתפתח לאיתו עם פיתוח השכל. אך נראה ברור שניסיון זה של הרמב״ם להתאים את תפיסת שני היצרים של התנאים למחשבה היוונית אינו משקף את משמעותם המקורית של דברי רבי מאיר. רבי מאיר רואה ביצר הטוב ויצר הרע שתי נטיות שוות, המובנות לתוך ליבו של כל אדם ואדם מלידה. כך עולה בבירור מדרשתו הקצרה. ראשית כל, היצרים נמצאים בלב, עבר גשמי, ולא בנפש שנפח הקדוש ברוך הוא לתוך האדם, המוזכרת בהמשך הפסוק בכל נפשך", המקבילה לפסוכי שבה דנו אפלטון ואריסטו. כמו כן, העובדה ששתי הנטיות הללו מכונות יצר, דהיינו ייצור, דבר הנוצר אופי, טבע מולד, מוכיחה ששניהם נמצאים באדם מיום היווצרו. ההבחנה בין התפיסה של רבי מאיר לזו של הפילוסופים היוונים, מעלה שאלה חשובה: מה מרוויח רבי מאיר מכך שהוא טוען שתינוק נולד עם שני יצרים שווים והפוכים? במה שונה אמירה זו מן הטענה שתינוק נולד עם טבולה ראסה, לוח חלק, ועם הזמן הוא נהיה רע או טוב או שילוב של השניים? האם אין זו דרך פשוטה יותר לנסח את תפיסת הבחירה החופשית, הגלומה ברעיון שני היצרים? איזה צורך יש בכלל ביצרים? האמת היא שאין צורך. להגיד שישנם שני יצרים שווים בכוחם המנוגדים זה לזה, זה ממש כמו להגיד שהאדם נולד לוח חלק. אבל רבי, רבי מאיר לא המציא את המילה יצר, המילה מופיעה כמה פעמים במקרא. אך במקרא מצאנו רק יצר אחד לאדם, והוא על פי רוב רע. בסוף פרשת בראשית, השם נוכח לדעת כי רבה רעת האדם בארץ וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום, והוא מחליט להגביל את חיי האדם למאה ועשרים שנה. בפרשת השבוע, פרשת נוח לאחר המבול, משלים השם עם העובדה כי יצר לב האדם רע מנעוריו. הוא מחליט שאין טעם להחריב את העולם שוב ושוב בגלל רוע האדם. כל זה לפי המקרא. אבל החידוש הגדול בשיטת חז"ל הוא שיש באדם לא רק יצר הרע, אלא גם יצר הטוב. בכך נטרלו חז"ל את הכוח הדומיננטי של היצר במובנו המקורי, נטיית הלב לרע דווקא, והחזירו את הבחירה החופשית המוחלטת למקומה. רק על רקע זה ניתן להבין את קיום היצר הטוב והיצר הרע אצל חז"ל. מושג היצר הכפול הוא תגובה ומיתון של גישה קיצונית יותר, שטענה שהאדם נתון לשליטתו של החטא והרוע, וכפי שמודה השם בצער, הן בפרשת בראשית, הן בפרשת נוח.